שלום לכם, ערב טוב, משכן לילה, דוקטור רני זובידה שלנו איננו כאן, הוא חולה בקורונה, מאחלים לו מפה בהחלמה מהירה ושיחזור כמובן לכיסא הזה כמה שיותר מהר. אני אהיה איתכם כאן בשעה הקרובה, ננסה לדחוס אנחנו הערב במשכן לילה את כל השבוע הארוך, הסוער והדרמטי שהיה לנו בתוכנית אחת, כדי לעשות איזשהו סיכום של השבוע הזה עם משכן לילה, ונפתח עם טל שלו, הכתבת הפוליטית של אתר וואלה, שלום טל. ערב טוב יובל, והחלמה מהירה לאני. כן, מחזיקים לו אצבעות מכולנו, הוא אפילו קצת סובל, אז בשבילו אם ישמע מאיתנו קצת עידוד מכאן, אני מניח שזה יעזור לו. אנחנו אוהבים אותו. מאוד. טל, יפה, נשלח לו את זה. טל, בוא נתחיל ככה, באמת אמרנו לסכם את השבוע הזה, ביחד איתך, בעיקר בתחומים ככה הפוליטיים. בוא נתחיל עם אתי קרייף, רק לפני שבוע, לפני שידור התוכנית עובדה, אף אחד לא ממש ידע או זכר מצוות אתי קרייף. היום אני חושב שהיא הדבר החם ברשת. כן, אני חושבת שזה מהלך המיתוג אחד המרשימים שראינו בשבוע, באמת תוך שבוע, אתי קרייף קיבלה דמות בארץ נהדרת, הזמנה להיות פאנליסטית בתוכניות הכי נחשבות, והיא התפקדה לליכוד, והיא כבר מסומנת שם כמועמדת להיות שרת המשפטים, לא פחות. כבר שרת המשפטים? את אומרת, את יודעת, הרבה קיצורי דרך יש פה, טל, כאילו, את יודעת, היא לא התפקדה, כבר מדברים עליה כשרת המשפטים. כן, גם בוא נראה, אתה יודע, יש בז, ובז זה בריא, אבל בז זה עדיין לא מבטח כניסה להצלחה או הצלחה בחיים הפוליטיים, כמו שאתה יודע, יותר טוב ממני. אני חושבת אבל שמי שאתה יודע, שבוע שעבר כשהתראינה, היה מין וייב כזה של פרשנים שכתבו ומבקרי טלוויזיה שכתבו שהרעיון הזה היה מיותר והיא תתחרט עליו, ואף אחד לא התחרט על רעיון שהוא לא נתן. נראה לי שבשבוע שחלף הטענה הזאת התבררה כדי מגוחכת, כי בכל זאת, אתי קרייף היא ככל הנראה באיזשהו מהלך מיתוגי, אפילו מסחרי, אם זה בשביל לקדם את ההרצאה שלה, אם זה בשביל לקדם את הקריירה שלה כסניגורית, ואם זה כדי לקדם את הקריירה הפוליטית שלה. בכל אופן, היא עשתה מין פריצה די מדהימה לתוך השיח, שבאמת אין לדעתי היום בן אדם בישראל שלא יודע מי זאת אתי קרייף. זה הישג שבעיניי הוא לא פחות ממדהים. תראי, בואי נראה מה היה לנו השבוע האחרון. ביום חמישי שעבר מתראיינת לעובדה, אתמול היא כבר מככבת בארץ נהדרת, היום מתפקדת לליכוד. את יודעת, הכל קורה כל כך מהר, את אומרת שזה קמפיין מיתוגי, מרשים, אבל מצד שני גם יש כאלה שיגידו גם מביך או בעייתי. תראה, לגבי עמות המידה והשיפוט המוסרי של מעשיה, ואפילו הנכונות של אתי קרייף לקחת אחריות על הדברים שהיא עשתה, זה כמובן לשיקול דעתו של הציבור, ויש הרבה אנשים שמבקרים את זה, ואין ספק שכל הבאז הזה הוא בסוף לכבוד מישהי ששיבשה ראיות, ובגלל זה שיבשה חקירה והשמידה ראיות, ובגלל זה היא היום לא שופטת, אבל כן. הקהל שאליו היא מכוונת, שעכשיו אנחנו כבר יודעים שזה הקהל הליכודי, אלה דברים שמאוד מנגנים להם, ובמיוחד קיימים מאוד בשיח. אני חושבת שהיא, מבחינת הליכודניקים, יש לה, אני מבינה למה הליכודניקים רואים בפוטנציאל, בטח שאנחנו יודעים גם על הקשרים של נתניהו לאירוע, בוא. טוב, גם... לא צריך להיות, לא צריך להיות איזה גאון גדול, עמית חדד הוא עורך הדין שלה, עופר גולן יועץ לתקשורתית, היא מתפקדת לליכוד. עכשיו בוא נראה לאן זה ייקח אותה פוליטית, אבל אין ספק שיש פה אירוע שהוא אירוע מיתוגי, שיש לו קשרים גם לכוחות חזקים וחכמים. לפני שנראה קטע קצר של אתי קרייף, האם לדעתך המהלך שלה מתואם בסוג של קריצת עין או טפיחה על השכם של בנימין נתניהו? קשה לדעת. שוב, יש את הקשרים האלה שציינו. העקיפים, כן, נכון. שהם לא כך עקיפים, הם, אתה יודע, בסוף עמית חדד ואופר גולן הם שניים מהאנשים הכי קרובים למשפחת נתניהו ולנתניהו, והם האנשים שעובדים עם אתי קרייף, אז לחבר את הקו לא צריך, שוב, לא צריך להיות איזה גאון גדול, מה שכן, אני לא יודעת מה זה עושה לנתניהו עכשיו להתעסק עם סיפור השופטים. נתניהו נמצא במשפט, בבית משפט.
והאם האירוע הזה של אתי קרייף, שגם באמת מציב הרבה סימני שאלה על התנהלות השופטים, על התנהלות הוועדה למינוי שופטים, בכלל מטיל כתם די כבד על מערכת השפיטה בישראל, אז זה גם סיכון מבחינת נתניהו לאמץ דמות כמו אתי קרייף אל חיקו, כשהיא אומרת מה שהיא אומרת על מערכת המשפט. אז טל, בואי נסיים ככה את הפינה הזאת של אתי קרייף, באמת אם ציינו את ארץ נהדרת, והיא יודעת למנף את הדברים האלה מבחינה תקשורתית. בואי נראה את התגובה שלה לחיקוי שלה בארץ נהדרת, הנה היא. טל, בואי נעבור לנושא, לא רק אתי קרייף בחדשות, נושא שמעסיק אותנו בשבועיים, שלושה האחרונים, יוקר המחיה. אני מבין שאני ראיתי שפרסמת הבוקר שדווקא בעיצומו של המשבר הכלכלי על זה, בחירי האוצר, אולי בעקבות הרי דרי, נוסעים לחופשת סקי בשוויץ, או באוסטריה. כן, אני חייבת להגיד שהקישור לאריה דרי, שגם אני עשיתי אותו, אני מודה, הוא לא באמת הוגן, בגלל שאריה דרי הוא נבחר ציבור, ולפקידים, בכירים ככל שיהיו, לא בהכרח אותן אמות מידה של מוסריות, או של דוגמה אישית אנחנו מכילים עליהם. אבל כן, מסתבר שדווקא בשבוע הזה, באמת שמשרד האוצר עסוק עכשיו באמת בניסיון להתמודד עם גל ההתייקרויות הזה במשק, ושר האוצר ושרת הכלכלה יושבים בדיונים מרתונים, מאיימים על חברות המזון, מאיימים על היצרניות הגדולות, אז תראה אגף התקציבים, ראש אגף התקציבים יוגב גרדוס, ועוד כמה אנשים מאגף תקציבים, הם נמצאים ביחד, הם חברים בחופשה פרטית באוסטריה, חופשת סקי. עכשיו, אני עודה ואומר שמדובר באנשים שעובדים מאוד קשה, וגם להם מותר לקחת חופש, ויש הרבה שצקצקו עליי, על הפופוליזם של הפרסום הזה, אבל אני כן חייבת להגיד שבעיניי למראית עין הדבר הזה לא נראה טוב. סגן, ראש אגף התקציבים הוא מספר 2 או 3 בצמרת האוצר, ובחירי כן. אגף התקציבים איתו, אם הוא היה נוסע לבד עם המשפחה שלו, אולי זה היה נראה אחרת, אבל ברגע שמדובר בכמה חבר'ה, אני חושבת שלפחות למראית עין, הם לא היו צריכים להיות שם. מה שכן, אני כן אגיד, שבמשרד האוצר, מנכ"ל משרד האוצר ידע על החופשה הזאת, אישר אותה, ואומרים במשרד האוצר, גורמים שם שהבן אדם, יוגב גרדוס, לא לקח חופשה במשך שנתיים שבה היה קורונה, והיה להעביר תקציב, אז אני כן מציגה פה את הצד השני של התמונה, כל אחד שישפוט לעצמו, האם מראית העין לא היה עדיף להימנע ממנה. אז ממש טלקה, ב-30 שניות, מעבר לעניין הזה של כמובן פקידי האוצר והחופשה שלהם באמצע המשבר, כמה זה באמת יכול לפגוע בממשלה הזאת? כי בסוף ההפתעות באות בהפתעה, את יודעת, המשברים האלה, זה לא משהו שלקחנו אותו בחשבון. נכון, אבל אני חייבת להגיד שנדמה לי שבינתיים הממשלה מצליחה, או לפחות לפי השבוע האחרון, הממשלה כן הצליחה לפחות לייצר איזושהי תחושה של עשייה, כי כן, בעקבות המכתב ששר האוצר ושרת הכלכלה שלחו בתחילת השבוע, וכמובן הלחץ הציבורי והתקשורתי המאוד מאוד חזק, אנחנו רואים לאט לאט שכל okay. חברות המזון מודיעות על הקפאה לפחות של העלאת מחירים. לאורך זמן לא בטוח שזה יספיק, כי עיקר ההתייקרות, גם אנחנו נרגיש אותה גם בדלק ובחשמל. לכן המבחן שלהם הוא עוד לפניהם. טל שלו, כתבת פוליטית וואלה, תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. מעברון וממשיכים.
עכשיו אנחנו עם פאנל סיכום השבוע, נאמר שלום לאודי טנא, יועץ אסטרטגי, ולתמי מולד חיו, עיתונאית ומחברת המונחון הכלכלי-חברתי. שלום לשני האורחים הקבועים של משכן לילה. ערב טוב. טוב, תמי, כן, אודי ותמי, בואו נתחיל באמת ביוקר המחיה. תמי, אני רוצה לשאול אותך, לפתוח איתך בעניין הזה, כמה זה נושא אמיתי, מעסיק את, את המערכת הפוליטית, מעסיק את, את הפוליטיקאים, את הממשלה? טוב, לא באמת. זאת אומרת, מה שמעסיק אותם זה איך אנחנו הציבור מגיבים. הרי אם זה היה מעסיק אותם באמת, אז היו עושים כמה צעדים כדי למשל לטפל במונופולים הגדולים, כדי אולי לשנות את מדיניות המיסוי בישראל, ולא, אני לא מתכוונת דווקא להורדת מיסים, בטח לא על העשירים ועל המונופולים הגדולים. אולי היו משנים את, את קבוצת המוצרים שהם מוצרי היסוד שנמצאים בפיקוח. היו יכולים לעשות המון דברים, אבל ברגע שכל מה שהם בוחרים זה להתראיין ולכתוב מכתבים נוגעי לב, אז מה אני אגיד לך? זה כנראה לא ממש מטריד אותם, הם פשוט רוצים שנעזוב אותם בשקט. תראי, אנחנו צריכים לזכור שאת יודעת שבמחאה הגדולה של 2011, מחאת הקוטג', הטרידה מאוד את בנימין נתניהו, אז ראש ממשלה, הרבה יותר מכל המאבקים בכנסת והאופוזיציה. זה משהו, כשהציבור קם על רגליו, מתחיל להפגין, מתחיל למחות, זה משהו שכנראה משפיע על פוליטיקאים הרבה יותר מכל דבר אחר. זה נכון, אבל השאלה האמיתית היא מה הם עושים עם זה. האם המטרה היא רק להרגיע את הציבור, או באמת להקשיב למה שיש לציבור להגיד? אני חושב שהציבור בישראל אומר פה משהו מאוד אמיתי, ולא בפעם הראשונה, אלא כבר שנים ארוכות. יוקר המחיה בישראל שובר שיאים. נורא יקר לחיות כאן. אנחנו עובדים מאוד קשה, אנחנו לא מרוויחים מספיק, אנחנו עובדים יותר שעות מאשר במקומות אחרים, ואנחנו משלמים הרבה יותר כמעט על כל דבר. ואין לזה סיבה אמיתית, כי החיים שלנו כאן הם לא בדיוק דבש וקצפת ודוטי. אז אם באמת זה מטריד את הפוליטיקאים, הם יכולים לעשות כמה צעדים. הכוח בידיים שלהם. אני רוצה לעבור אליך, אודי טנא, ולשאול אותך, אודי, האם באמת כל עניין יוקר המחיה זה אחריות רק של הממשלה? כי בסוף, אתה יודע, יש גם את החיים עצמם, ואמר השבוע שר אוצר ליברמן, תראו את עליית המחירים בעולם. אנחנו עוד בישראל, יחסית עוד באופן מתון. אז אתה יודע, תמיד מאוד מאוד קל לבוא ולהאשים את הממשלות, ואתה יודע, חברים בממשלה, חברי האופוזיציה כיום יאשימו את הממשלה הנוכחית בגירעונות ובכל הדברים וכל המיסים שעלו. כמובן שכל הנושא הזה של מדיניות הממשלה בכלל, זה בכלל לא שאלה של ימין או שמאל, אני מאוד מסכים עם תמי עם הנקודה הזאת שהיא אומרת שבמדינת ישראל מאוד מאוד יקר לחיות כאן, זו המציאות לצערנו, אבל כן, גם צריכים להבין, גם שר האוצר ובכלל כל בחירי הממשלה התעדרו בעברת התקציב, שאין מה לעשות, העבירו שם המון המון כספים, גם המספר שפורסם שעבר למנסור עבאס של 53 מיליארד שקלים, וצריך לממן את זה מאיפשהו, ובכלל כל הממשלה המנופחת בוודאי שיש אחריות. כן, אבל אודי, אבל ברשותך, לדעתי, אתה עושה פה קצת, אתה יודע, שיח קצת פופוליסטי, כי הרי יוקר המחיה זה לא משהו שנולד בעקבות ההסכמים הקואליציוניים, והתשלום של המיליארדים למנסור הבא. אמרתי, אז אני אומר אותם, יקר לחיות במדינת ישראל, וגם נתניהו אשם בזה, כמו שבנט אשם, בנט ולפיד אשמים בזה, נקודה. זאת אומרת, ועוד פעם, צריך גם להגיד כאן למשל דוגמה, כל הזמן היה בעיתונים בימים האחרונים, הראו שהחשמל מתייקר והדלק מתייקר, אז נכון, הממשלה לא יכולה לבוא ולחלק כסף או להעלות את שכר המינימום, זה כמובן לא בהכרח הפתרון, אבל כן, יש דרכים לבוא ולהקל על הציבור, להוריד רגולציה, להוריד את המס למשל על הדלק, ש... כולנו מרגישים... הבלו המפורסם, כן, הבלו המפורסם, שהוא במשך שנים, זהו הנתח המרכזי, האחוז הגבוה, שאנשים... בדיוק, כן. בין 70 ל-80 אחוזים מהדלק, הוא בכלל מס, שזה הזיה, זאת אומרת, על מה אנחנו נוסעים, על גלגלי רשות המיסים, אבל באמת הנקודה, אני רוצה להתחבר למה שתמי אמרה קודם, על העניין של המחאה הצרכנים, כי... בדיוק עכשיו חלק מהחברות הודיעו שהן מבטלות לחלוטין את העליית מחירים, אז יש כוח לציבור, אבל לצערנו הרב, גם צריכים לזכור, הציבור אולי לא מטומטם, אבל הציבור לצערנו בהחלט משלם, כן. ומשלם הרבה ואחרי יותר.
אז קודם כל, תמי ואודי, הנה בשורה קטנה, אתם יודעים, אולי יכולה לעזור במשהו, בעודנו מדברים, אוסם מודיעה שהיא לא תעלה מחירים, גם אחרי חג הפסח, לא רק עד חג הפסח, אלא גם אחרי חג הפסח, וזה מוביל אותי לשניכם עם השאלה על המחאה. הרי אנחנו זוכרים, ב-2011, המחאה הייתה בשטח, בכיכרות, בסדרות, בהפגנות, של מאות אלפים אפילו. אם המצב כל כך נורא, וכולנו שותפים לחוויה הזאת של הקניות כמעט בכל מקום, מדוע זה לא, לא רואים את זה גם בשטח, ברמת ההפגנות, המחאה בשטח, אלא אני יודע מה, בחרם, בתוכנית הצינור בערוץ 13 וכולי וכולי, תמי. טוב, אני חושבת שהזירה הציבורית השתנתה, קודם כל חורף וקר ולא נעים להיות בחוץ, אבל בלי קשר לזה, כבר היינו בחוץ, כבר היינו בהפגנות, כנגד מחירים, כנגד עליות מחירים, בעד צדק חברתי, נגד תוכניות כלכליות כאלה, בעד תוכניות כלכליות נפרות, וזה לא עזר, זה לא עזר אף פעם. ונדמה שהרשתות החברתיות מספקות זירה לא רעה בכלל, אני חושבת שלצד זה אנחנו גם נראה את זה בנתונים כלכליים, את העניינים האלה, והחשש הגדול שלי אבל שאנשים הגיעו לכזו עייפות וקצת לייאוש, שבפעם הבאה שיהיו בחירות אנחנו נראה עוד פחות ופחות אנשים מצביעים. Okay. בסוף הציבור הישראלי למד ולמד בדרך הקשה שלא באמת אכפת להם שם בכנסת. אודי, אתה יודע, פוליטיקאים באמת מטריד אותם, גם ראינו את זה בתקופת כהונתו של נתניהו הארוכה, לא רק המחאה בקיץ 2011, אלא גם כמובן ההפגנות מול בלפור. למה זה לא מתרגם באמת גם למחאה בשטח? הרי לכאורה זו פלטפורמה מצוינת גם להביע מחאה פוליטית. נכון, אתה צודק, אבל באמת כיכר העיר השתנתה, ואתה היום, אתה פחות מודד את כמות המפגינים, ואתה אולי, אתה בעצם מודד את הריץ' ואת החשיפות שיש לך ברשתות החברתיות, אבל כן, אנשים באמת עייפים, אנשים קשה להם, וכמו שתמי אמרה, בצדק, יש את הנושא כמובן של חורף, אבל כן, יכול להיות שאם באמת היו פה מאות אלפים שיוצאים להפגין בכיכרות נגד המחירים, כי עוד פעם, כי צריך איזה, אולי זה אחד הנושאים שהן הימין והן השמאל יכולים לבוא ולהתחבר, להתחבר בו ביחד באיזה משהו, יכול להיות שבאמת הדבר הזה היה משנה, כי אנחנו זוכרים הפגנות גדולות שהיו לאורך ההיסטוריה של מדינת ישראל, שהשפיעו ותרמו לשיח, הזכרת כמובן את כל מחאת הקוטג' וחרתו העלים, מה שהיא המפורסמת באורוטשילד ובכלל, אמר, הדברים האלה השפיעו. השאלה מה עושים, צריך דבר ראשון כנראה לגרום לציבור לא להרגיש מיואש, ואם הציבור לא הרגיש מיואש, ולמשל דרך הקלה מסוימת במיסים, יכול להיות שיהיה יותר קל גם להוציא אותם לרחובות. תמי, אני רואה שאת מצביעה שם בשקט ויפה, אבל לא, אני באמת, משהו קצר, כי אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. קצר, יאללה. תראה, אחד העניינים במחאה בכלל, זה שצריכה להיות דרישה מאוד ברורה. עכשיו, אודי מסכים איתי שמאוד יקר פה, ואודי מסכים איתי שהממשלה צריכה לעשות משהו. אבל יש לי הרגשה שהוא ואני חלוקים לחלוטין על מה צריך לעשות. ועוד אני חושבת שצריך לפרק מונופולים, ולהטיל יותר מיסים. טוב, את פותחת פה עכשיו ויכוח בפני עצמו, כן. איך נצא להפגין? את מרימה להנחתה, אבל אנחנו נפסיק עם זה, כי אנחנו רוצים גם להתעסק עם הנושא הבא. הנושא הבא, למיטב הבנתי, מאחד ימין ושמאל, יכול גם לאחד אתכם, פרשת NSO, פגסוס, כולם על המשטרה, וכל אחד כמובן מהפוזיציה שלו. אז אני אפתח איתך, אודי טנא, כמה זה פוטנציאל, אתם יודעים מה, נעשה רגע הפסקה קצנה, אנחנו רוצים לפנות בעניין הזה, הצטרף אלינו על קו הטלפון, ניצב משנה בדימוס אפרים קרמשניט ארליך, מפקד ימ"ר תל אביב לשעבר, סיים כסגן מפקד משטרת התנועה הארצית, שלום לך. ערב טוב לך, לצופים, למאזינים. אז תראה, אני קודם כל רוצה לשאול אותך, אתה יודע, אתה היית בעידן די אחר של משטרת ישראל, אני לא יודע באיזה שיטות אז נלחמו בפשיעה וכו', בטח לא בשיטות המתקדמות של היום, אבל מה הגבול ששוטר לא יכול, או חוקר ובלש, לא יכול לעבור במהלך חקירה? טוב, אז העידן של תרבות השקר נמשך כבר עידן בעידנים. אוקיי. כן. עידן תרבות השקר נמשך עידן ועידנים, ולצערי הרב עוד לא קם השר או המפכ"ל שיחליטו פעם אחת ולתמיד לעקור את הנגע הזה מן השורש. תראה,
לא קרמשניט אומר שבמשטרה יש תרבות שקר, היום אפילו הצטרף השר לשעבר אוחנה, הוא אומר שיש תרבות שקר, אבל לא צריך אותו. אגב, אתה יודע מה אמר את זה היום? קראתי בכותרת הראשית בידיעות אחרונות, אמר את זה גם השר הנוכחי, עומר בר-לב, אומר טעינו, טעינו, כן, המשטרה לא אמרה אמת בפרשת. כן, חבל שעומר בר-לב נותן תמיד גיבוי אוטומטית, כמו כל השרים האחרים, והם אלה שגורמים להרס העוד יותר גרוע של המערכת הזאת, שכל כך חשובה, שנקראת משטרת ישראל. שמע, אברהם אדן כבר לפני 35 שנה קבע, כשהם בקר המשרד לביטחון פנים, קבע שיש תרבות שקר במשטרת ישראל. השופט זיילר בוועדת זיילר קבע שיש תרבות שקר. כבוד השופט, זכרו לברכה, חיים כהן, בעירור פלילי אבו מג'ם, אתה יודע מה כתב? הוא כתב חוששני לפני שאנחנו באים לחקור את פשעי הפושעים, שנצטרך לחקור את פשעי השוטרים. אז קרמשניט, אני רוצה ככה, אני מרשה לעצמי לקרוא לך קרמשניט, כי אני... בבקשה. אני רוצה לשאול אותך, האם תרבות השקר הזאת, היא זו גם שמובילה למעשים כאלה של חדירה לפרטיות של נחקרים, ושימוש לא חוקי באמצעים? בוודאי היא הנותנת. נו, תשמע, משטרת ישראל היא מומחית בלכרות את הענף שעליו היא יושבת. אתן לך דוגמה, אתה יודע שפעם היה חוק שאפשר לקצין משטרה לכלוא אדם ל-48 שעות. אז אתה זוכר את התקופה ההיא? לא, אבל אתה מזכיר לנו עכשיו, זה בסדר. יופי, בסוף שנות ה-90 נחקק חוק המעצרים החדש, אתה יודע למה? כי היה חוק שמאפשר 48 שעות ועצרו עשרות, אם לא מאות, אם לא אלפי מעצרי שם. סתם, כן. עד שנזעקו פה, נזעקו, היו ועדות, עניינים סיפורים, ונחקק חוק המעצרים החדש. ואחרי זה באו המשטרה ובחו, הורידו לנו מ-48 ל-24, אבל אתם יצרתם את הצרה הזאת. Okay. עוד דבר אני אתן לך דוגמה, פעם חומרי מודיעין זה היה סוד כמוס. חומרי מודיעין זה משהו שלא מדברים עליו בכלל. ולאט לאט ראו שיש כל מיני פערים בין חומרי המודיעין לבין הגרסות החקירתיות, חומרי מודיעין הפכו להיות חומרי חקירה. דרך אגב, את הצעד הזה, מי שעזן זה בזמנו היה שוקי למברגר, ומי שהיה ראש מחש אורי קרמל, מתוך הפרקליטות, הם יזמו את זה כי הם קלטו את הבעייתיות. אז טוב, אני רוצה ניצב ודימוס... ניצב משנה, אפרים קרמשניט ארליך, להודות לך על הדברים האלה ולהמשיך עם חברי הפאנל שלנו, אודי ותמי, כדי לשאול אותם, מה שאומר בעצם קרמשניט, הוא אומר, יש פה תרבות שקר שאופיינית למשטרה כבר עשרות שנים, כי הוא היה הרי בתפקידים בכירים במשטרה באמת לפני 20 שנה, משהו כזה, וזה פועל יוצא של אותה תרבות שהשתרשה במשטרה עם השנים, תמי. כן, זה נכון, יש בעיה מאוד קשה עם התרבות של המשטרה. אני לא חושב שמישהו יכול להתווכח עם הדבר הזה. זה לא רק תרבות שקר, נדמה שהמשטרה מרגישה שהיא פשוט לא כפופה לשום חוק. אנחנו רואים את זה באלימות שמופנית כלפי מפגינים. עכשיו, האמת היא שהבעיה היא אצל הציבור הרחב, כי כשהאלימות הייתה מופנית כלפי ערבים, כלפי חרדים, אז אנחנו לא אמרנו כלום, ורק שהתחילה להיות מופנית כלפי כל אחד, כלפי אנשים הקרובים לו, פתאום כולם התחילו להזדעק. כך גם העניין הזה עם האזנות הסתר, השימוש פשוט הדריסה ברגל גסה של כל זכות אזרח ושל המחשבה של אזרחים בכלל יש איזושהי הגנה בפני המשטרה. כן. והבעיה היא שכולם פועלים מפוזיציה, תראה, כולם מזועזעים עכשיו, אבל כולם מפוזיציה. כאילו שימין ושמאל לא מאוחדים בתפיסה הבסיסית של הזכות לפרטיות, אני באמת לא מצליחה להבין את כנראה שהם לא מאוחדים בעניין הזה של הזכות לפרטיות, אלא כל אחד עם האינטרס שלו, כמו שאת אומרת, מהפוזיציה שלו. אני חושבת שמה שקרה ששכחנו איך לדבר, זאת אומרת, נדמה לי שכולם מאוחדים סביב העניין הזה של הזכות לפרטיות, והצורך האמיתי במדינה שבה, כשבן אדם עומד לדין, הוא עומד לדין כשיש לו זכויות, כשהזכויות שלו חשובות מאוד, של כל נאשם, ולא משנה במה הוא נאשם. כן. אבל בתוך כל הדבר הזה, אז תרבות השיח כל כך הושחתה, שנדמה שאנשים כבר שכחו שאפשר גם להגיד פשוט את האמת. כן. אי אפשר לפגוע בזכויות של בני אדם, ומשטרה תפקידה להגן על האזרחים, ולא לרדוף אותנו. אודי טניה, אתה יודע, אנחנו רואים עכשיו באמת את בנימין נתניהו, בצדק מבחינתו, נלחם כדי למצוא כל פאול בדרך למשפט, כדי לנסות, מה שנקרא, למזער נזקים. הדרישה כמובן לבטל את המשפט, אבל לא נפליג עד שם. והשאלה, מה קרה רק עכשיו בנימין נתניהו גילה שיש בעיה משטרת ישראל? תראה,
תשמע, האמת שהוא לאורך כל הדרך בנימין נתניהו מזכיר לצופים ולכולם, האשים את המשטרה, האשים את המפכ"ל הקודם אלשיך בהתנהלות. אבל אודי, זה התחיל רק ברגע שזה נגע בו אישית. לפני זה אף אחד לא דיבר על זה. אוקיי. נכון, עוד פעם, אני מסכים איתך לנקודה הזאת, ובאמת תרבות השקר שבכלל שפשטה לצערנו במשטרה, היא באמת הגיעה במקרה הזה לשיא. גם צריך להגיד את הדברים בצורה הגונה וישרה. יכול להיות שאם באמת הנושא לא היה מגיע לצמרת הכי, הכי, הכי משמעותית, קרי, לראש הממשלה דאז נתניהו, אולי באמת המציאות הזאת הייתה נשארת אלומה. אבל כן, כל הסיפור של חוקי הגנת הפרטיות הוא נושא סופר משמעותי. המקרה הזה הוא יום הכיפורים של משטרת ישראל, ומישהו צריך לעשות בדק בית. זה ממש לא שאלה של ימין ושמאל. הנקודה הזאת שבה כל אחד יכול להיחקר, וכל אחד יכולים לבוא ולפרוץ לו את הטלפונים ולהזין לו. אנחנו לא צפון קוריאה פה, מדינת ישראל זה לא צפון, זה לא איראן באיזשהו מקום. אנחנו מתעדרים פה הזמן שאנחנו דמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, זה נכון, אבל תופעות כאלה מחזירות אותנו המון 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 שנים אחורה, ואנחנו ממש ממש לא רוצים להיות כמו המדינות האחרות פה באזור. אז בוא נדבר ככה, אולי ככה, לנסות להיכנס לעומקם של דברים, ולומר שמשטרת ישראל מפגרת במרכאות באמצעים הטכנולוגיים, בכלים שיש לה, בסמכויות שיש לה, כדי לסכל פשיעה, ויכול להיות שכדי לקצר את הדרך, כי הרי מחכים פה לשינוי חקיקה שיקחו הרבה מאוד זמן, עושים את כל העבירות, התקלות והמחדלים האלה. עכשיו, תמי, אני רוצה לשאול אותך, אם היה מדובר בעבירות שהיו עושים כלפי משפחות פשע מפורסמות, זה לא היה ממש מטריד אותנו, אולי בצדק אפילו. את לא עושה את ההבחנה הזאת? מה פתאום? להפך, הטענה שלי היא שבגלל שזה התחיל מול משפחות פשע, זה התחיל מול פלסטינים, חלק מזה זה תרבות חקירות של שב"כ שנכנסה לתוך תחומי מדינת ישראל. ברגע שאנחנו מאפשרים לוותר על זכויות ולו של אדם אחד, ויתרנו על הזכויות של כולנו. ככה זה עובד, זה מדרון החלקלק, ההיסטוריה מוכיחה את זה חד משמעית. אם אנחנו מאפשרים לפגוע בזכויות הנחקר, בזכויות החשוד של אדם אחד, ולא משנה באיזו עבירה הוא נחשד, אפשרנו באותו הרגע לעשות לנו אותו דבר. כן, אודי, אתה... כי מה שכרגע כן. נראה חמור, חמור, מחר יכול להיראות פתאום לא חמור ולהפך. שפה אני רוצה להגיד משהו לזכותו של גדעון סער, שר המשפטים. הוא מנסה כבר שנים לקדם חוק הגנת זכויות חשודים. חוק מאוד חשוב, כי במדינת ישראל, וזה צריך להגיד, כולם מדברים עכשיו על המשמעות של אם השתמשו ב-NSO, לא השתמשו ב-NSO, לגבי משפט נתניהו. אבל האמת שבמדינת ישראל מותר להשתמש בחומרים שהושגו באופן לא חוקי בבית משפט. הדבר היחידי שהחוק מחייב את השופט זה לייחס להם משקל נמוך יותר. החוק שבשר מבקש להעביר הוא חוק שימנע מהמשטרה, ימנע מרשויות החקירה בכלל בישראל, ולא רק המשטרה, לפגוע בזכויות של חשודים, באופן שלא יאפשר להשתמש בזה אחר כך בבית משפט, ולכן אולי יפגע בצורה הכי בסיסית באינטרס וברצון של משטרה לפגוע בזכויות שלנו. אוקיי, אז רגע, אבל תמי, אני... זה חקות המון זמן לחקיקה, מה זה כשרוצים לחוקק, יודעים לחוקק יופי, גם תוך שבוע. לא, לא, זה חקיקה שנוגעת בזכויות אדם ובאיזונים המאוד רגישים בין זכויות אדם לבין הזכות לבצע חקירה, אבל זה נושא גם באמת בפני עצמו. אודי, תמי לא עושה הבחנה, היא אומרת, גם כשזה משפחות פשע, שלפעמים, אגב, ראינו את זה מפרשת השוטרים הנוקמים בנהריה, שהציבור חד משמעי תמך בהם, כי זה היה נגד משפחות פשע. את לא עושה את ההבחנה הזאת. אודי, מה איתך? עוד פעם, אני אגיד לך, זה שאלה כמובן שהיא שאלה מורכבת, אבל כמובן כל אדם, הוא עדיין, גם אם הוא נעצר, הוא עדיין לא אשם. נכון, הוא עדיין חף מפשע. עדיין חף מפשע וצריך לשמור עליו. נכון שיש שורים שמועדים, ועל כן המשטרה יכולה לבוא ולבצע האזנות או כל מיני דברים אחרים, אבל כמובן שיביאו צו שופט, שעשו את הדברים בצורה מסודרת, לא כל דאלים גבר ולעשות כל מה שבא. כן, גם אדם שיש לו עבר פלילי, צריכים לדעת לשמור לו באיזשהו מקום על הזכויות שלו. בוא נדבר, אתה יודע, יובל,
על מקרה שהיה השבוע, שהגיע השבוע לוועדת ביטחון הפנים בכנסת. הגיע בחור חרדי חיים מזרחי, ששוטרים עצרו אותו, באמת בלי סיבה, פוצצו אותו מכות, הגיע דמה בתוך הוועדה בכנסת. ואתה אומר לעצמך, יכול להיות שאותה תרבות קלוקלת שעברה במשטרה, של התרבות שקר מצד אחד, ומשם דרך האזנות הסתר, הגיע בסופו של דבר לזה שאותו בחור, אותו בן אדם, פשוט שכנראה לא עשה שום דבר, פרקו לו את הצורה. צריכים לבוא ולהגיד עוד פעם, נכון, אנחנו רוצים משטרה חזקה, אנחנו אוהבים את המשטרה, אנחנו אוהבים את השוטרים, השוטרים זה חלק מאיתנו, אנחנו מחזקים את כוחות הביטחון, אבל יחד עם זאת צריכים לדעת לבוא ולפעמים להוציא כרטיס צהוב, ואם לא, גם להוציא כרטיס אדום, זה גם בסדר. טוב, אני רוצה ברשותכם לסמן שני אנשים, את שני אנשי השבוע, אחת מהם יהיה תקרייב שהיום מתפקדה לליכוד, והאיש, שהוא ככה בעיניי, הוא איש השבוע, איש השבוע לכל הדעות, היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. בואו נראה קטע פרישה שלו ונסכם את כהונתו המטלטלת. ובאמת בתקופה הזאת שלי כיועץ משפטי לממשלה, אנחנו פעלנו יחד במגוון רחב מאוד של תחומים, בהם סייענו רבות לממשלה להגשים את מדיניותה בגבולות הדין, וזה לא מרים באלמה מה שאמר שר המשפטים, אני באמת מאמין בו. בתחומי אכיפת החוק, מעבר לתיקים פליליים של נבחרי ציבור שזכו לפרסום רב בתקשורת, הייתה עשייה רבה וחשובה במאבק בפשיעה מאורגנת. התקופה האחרונה בתפקיד הייתה תקופה שבאה מעבר לעניינים המקצועיים. חשת חרדה לעתיד הדמוקרטי, לעתיד המשטר הדמוקרטי בישראל. התרחקנו מקצה התהום, אך הסכנה טרם חלפה. תראו, אפשר לעשות תוכנית שלמה ליועץ המשפטי לממשל מנדלבליט, ואני מבקש עכשיו מכם משהו פופוליסטי. ציון ונימוק במשפט אחד על תקופת כהונתו של מנדלבליט. תמי, מספר. מספר? אז אני אתן לו 8.5. אני חושבת שיועץ משפטי שמצליח לא למצוא חן בעיני אף אחד כמעט, ומצליח להעמיד כמה וכמה תיקים, כולל כמה וכמה הכרעות מאוד שניות במחלוקת, ולא תמיד גם על דעתי, אבל הוא יועץ משפטי חזק. ויועץ משפטי לממשלה צריך להיות חזק. אוקיי, אז נקודה, כי אנחנו נמשיך לפתח את הנושא הזה. אודי, ציון ונימוק? 3, בעיקר בגלל שהוא היה יותר מדי חזק, יותר מדי אקטיבי. אנחנו צריכים לזכור, יועץ משפטי הוא תפקידו לייעץ. נכון שהוא גם ראש התביעה וכאלה, אבל המטרה שלו לייעץ, והוא עבר בצורה מאוד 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 פרופורציונלית את המקום שבו הוא אמור להיות. במה זה התבטא, אודי? אתה תגיד לי מן הסתם כתבי אישום נגד נתניהו. לא, עוד פעם, אתה יכול לבוא ולראות את זה בהמון דברים. אתה יודע, כל המהפכה השיפוטית של ברק, שהתחילה דרך אהרון ברק כאמור, עברה גם עכשיו לתוך התפקיד היועץ המשפטי לממשלה. אני רוצה יועץ משפטי לממשלה שיהיה מעורב, שיהיה משמעותי, אבל גם שידע שלא יהיה, הוא לא צריך לזכור, הוא לא נבחר ציבור. אולי הפקיד הכי בכיר במערכת המשפט היום, אבל אי אפשר להדיח ראש ממשלה על ידי כתבי אישום. את הדבר הזה צריך לבוא ולעשות בצורה מאוד לא פשוטה דרך הקלפי. אז זה אולי הטיעון. אז זהו, אודי, זה הטיעון הכי פופולרי של הימין, או של מי שיוצא להגנתו של נתניהו, לא מדיחים ראש ממשלה באמצעות כתב אישום, אז אני רוצה שתמי תענה על זה. לא, כתב אישום הדיח את ראש הממשלה, הוא ניסה שוב ושוב ושוב ושוב, ודרך אגב, ממש לאחרונה ניסה שוב, והציבור הישראלי הדיח אותו, כי הציבור הישראלי לא נתן לנתניהו רוב. עכשיו בואו, אתה הזכרת שהוא גם ראש התביעה, ופה צריך לומר משהו, מי שעומד בראש התביעה של מדינת ישראל, לא יכול להיות כפוף לפוליטיקאים, ואם מישהו חושב שזה תקין, שהתביעה הכללית של מדינת ישראל תהיה כפופה ותפחד מפוליטיקאים, אז הוא טועה טעות קשה, בגלל שגם פוליטיקאים כפופים לחוק. בטח ובטח אלה שעומדים בראש המערכת, ראש הממשלה והשרים. אז במובן הזה, אני חושבת שמנדלבליט, אולי הטענה העיקרית של הימין כנגדו, זה העובדה שהוא עשה את העבודה שלו. הוא עשה את העבודה שלו, מוצא חן בעיניכם או לא מוצא חן בעיניכם. בין אם אנחנו חושבים שהתיק הזה מחזיק מים ובין אם לא, כשמצטברים חשדות מן הסוג הזה כנגד איש כל כך חזק ומשמעותי במערכת הפוליטית, ראש התביעה של מדינת ישראל חייב לעשות מעשה, וכך הוא עשה.
אז, הוא לא רק היועץ, כן. הוא גם ראש התביעה. ובמקרה של הגשת כתבי תביעה, כדאי לומר שהוא לא פועל כיועץ משפטי לממשלה. הוא פועל כראש מערכת התביעה של מדינת ישראל. שבאופן אישי אני חושבת שצריך להפריד בין המערכות האלה, אבל כל עוד הם, משותפו, הם ביחד, אז בואו, מה האלטרנטיבה? אז אודי... לשחרר אנשים כן. חשובים מכל חשד. אז זהו, זה באמת, תמי, אני רוצה... אז תמי, אני רוצה לשאול את אודי, באמת אתה אומר, לא מדיחים ראש ממשלה באמצעות כתב אישום, אז מה לעשות? חוק צרפתי, לתת לו חסינות בתקופת כהונתו? כי הרי מה שאתה אומר, הרי בסוף, איך אפשר לדעת ולברר את האמת, אם לא תגיש כתב אישום, והעניין הזה יתברר בבית המשפט? אז האמת, יובל, יכול להיות שבאמת חוק צרפתי זה משהו שהוא באמת רלוונטי, שאפשר דרכו ואיתו לבוא ולעשות את הדבר הזה, אבל אני רק ברשותך, יענה לטמי, זה לא שהיה פה ניצחון מזהיר לשמאל בבחירות האחרונות, גם צריך לבוא לתת את הדעת על הדבר הזה. אם לא היה מעבר של נפתלי בנט שהעביר קולות מצד אחד לצד השני, אז כנראה שראש הממשלה לשעבר נתניהו, לא יודע אם היה ממשיך להיות, אבל בכל מקרה, כנראה שהדרך הייתה אחרת, אבל צריך לזכור, כל הנקודה הזאת של בכלל היועץ המשפטי לממשלה, שהוא הפך להיות פה סוג של מלך עליון, היא נקודה בעייתית. כן, אני חוזר ואני אומר על הנקודה שאמרתי, אני רוצה יועץ משפטי ממשלה שיהיה משמעותי, אבל שייעץ לממשלה, שלא דרך כתבי אישום, שאנחנו רואים רק מהמקרה האחרון שהזכרנו עם ההקלטות של, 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 של העדים, כנראה שהדברים שם מאוד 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 מאוד, מאוד חורגים, וגם כל הדלפות שראינו תוך כדי, מתוך החקירות, מכל מה שקרה, הדברים האלה הם מאוד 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 לא נוחים. כן, נכון, אני רוצה שאם הציבור לא רצה את נתניהו, על הכיפה, שיצביעו, לא זוכר שיאיר לפיד, ראש מחנה השמאל, לצורך העניין, נבחר והשיג את מיטב, את כמות המנדטים, אבל ראש התביעה, ולצורך העניין, היועץ המשפטי לממשלה, גם צריך לדעת מה המקום שלו, ובגלל זה אני חוזר, הציון שלו הוא 3, אבל אם נחזור להחלטה אולי האחרונה שלו על מתווה אביתר, יכול להיות שדווקא, אני לא יודע אם זו ההחלטה האחרונה שהגיעה מבחינת הסדר הכרונולוגי, אבל יכול להיות שהוא רצה לסיים עם איזה קריצה למחנה שממנו הוא מגיע, לא יודע, אולי שהוא יגיע בשבת לבית כנסת ויתנו לו תפיחה על השכם ויגידו לו, הנה, משהו בסופו של דבר עשית על טובת הימין, אבל זה בכלל לא שאלה של ימין ושמאל, כן. צריך להחזיר את כל מערכת המשפט במקום שלה הטבעי. טוב, די, חבר... די, אודי, הכל פוזיציה? הכל רק פוזיציה, אם זה משהו שמתאים לך אז הוא טוב, ואם לא מתאים לך אז הוא לא טוב. לא מעניין אותי מי הממשלה, מי ראש הממשלה. לא מעניין אותי איזה מפלגה מקבלת יותר קולות. חשוב לי המערכת הדמוקרטית. בסוף, יום אחד הימין יותר כוח, יום אחר, השמאל יותר כוח, אבל אנחנו נשארים לגור כאן, אנחנו אזרחים. אנחנו צריכים לוודא שהמערכת עובדת כמו שצריך. אנחנו צריכים לדעת שהחלטות מתקבלות לא מתוך פוזיציה, לא בגלל שהחלטה מוצאת חן בעיני צד פוליטי כזה או אחר, אלא בגלל שהיא תואמת את החוק. עכשיו, אם אתה רוצה חוק שמבטא את העמדות הפוליטיות שלך, בבקשה, הייתם כל כך הרבה שנים בשלטון, גם עכשיו אתם בשלטון, תחוקקו. טוב, אני לא חושב שאודי היה בשלטון, אבל ניתן לו להגיב, כן. אני לא הייתי בשלטון, עדיין לא, ואני גם לא יהיה. יש לך סקופ יובל. טוב, אז אתה יודע, אומרת תמי, באמת הכל מפוזיציה בסוף. אז עוד פעם, זה מאוד מאוד קל לבוא ולהסתכל על בדיעבד ולהגיד היינו עושים ככה והיינו עושים ככה. נכון, הימין טעה בזה שהוא לא טיפל בכל נושא של מערכת המשפט. אין, ועוד פעם, ולא נעים להגיד, כנראה שנתניהו ושאר חברי הליכוד התחילו ליצור גבל, רק שהם הרגישו שהספינה מתלטלת להם מבית. אבל עוד פעם, כל העניין שם, אני גם רוצה מערכת משפט, אתם יודעים, אני רוצה מערכת משפט, מערכת משפט טובה, אבל בסופו של דבר גם השופטים נבחרים בתוך בחדרון קטן עם 6-7 אנשים חברי הוועדה. אני לא רוצה שהם אלה שהחליטו על מדיניות, למשל מדיניות הביטחון של מדינת ישראל, אתם יכולים ללכת לראות בבג"ץ, אוקיי, אודי, כל הזמן. כן. אודי, אתה פותח ככה את היריעה מעבר לנושא שאליו, שלשמו התכנסנו סיכום כהונתו של okay. מנדלבליט. בואו נשים נקודה, היא לא תהיה נקודה סופית, כי הנושא הזה עוד ימשיך להסיק אותנו עוד הרבה מאוד זמן. בואו נסיים את הפאנל סיכום השבוע עם הקורונה, נצפה בדברים שאמר ראש הממשלה נפתלי בנט, וננסה ככה לראות איפה אנחנו עומדים. הנה.
אנחנו רואים תחילת מגמה של התייצבות בגל האומיקרון. אני בורר את המילים כדי להימנע מאווירת סוף קורס ומחגיגות סיום האומיקרון שאינם במקומן. כרגע, בשעות אלה ממש, אנחנו מתמודדים עם עומס כבד בבתי החולים, עם מספר עדיין גדול של נדבקים. מתווה החינוך החדש שהפעלנו מכניס 2.5 מיליון תלמידים לתוך רדאר בדיקות פעמיים בשבוע. טוב, צריך להגיד חברים שלוקח פה הימור, ראש הממשלה נפתלי בנט לוקח פה הימור, הימור מושכל כנראה, אבל הוא בעניין הזה לא מתפשר, זאת אומרת, הוא רוצה לפתוח הכל, וגם להילחם במגפה הזאת, בדרך הזו, תמי. אני לא חושבת שיש לו הרבה ברירה, אני חושבת שהציבור הישראלי לא היה משתף פעולה כמעט עם שום שיטה אחרת, שום דרך אחרת. מיצינו את עניין הסגרים, מיצינו, ואנחנו לא, ורוב הציבור, תראה, זה מתקשר לאייטם הראשון שלנו על עליות מחירים. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו יותר לשבת בבית, לא יכולים להרשות לעצמנו ירידה בהכנסות, אין ברירה, צריך לחזור לעבודה. הוא פועל נכון, תמי? בנט פועל נכון? מה זה? בנט, ראש הממשלה פועל נכון? אני לא יודעת להגיד לך, אני לא חושבת שיש מישהו שיודע להגיד, ואני חושבת שאנחנו צריכים להיות הגונים בעניין הזה, המגפה הזאת היא חדשה, היא משתנה כל הזמן, אף אחד לא באמת יודע, אני חושבת לזכותה, הדבר היחידי שאני יכולה להגיד לזכותה של הממשלה הזו, שלכל הפחות נדמה שיש שם הבנה לעובדה שצריך לנהוג בגמישות מאוד גדולה, בגלל השינויים ובגלל חוסר הידיעה. כשלא יודעים, צריך לפעמים פשוט, אתה יודע, לנסות, דרך של ניסוי ותהייה, עם מינימום של פגיעה בציבור הישראלי. על פניו נראה שזה איכשהו עובד, המחיר הוא כבד בחיי אדם, ולדעתי בעיקר במה שקורה בבתי החולים, עם הצוותים הרפואיים גם בקהילה, אני חושבת שאנחנו נשלם מחיר מאוד כבד בעתיד, אנחנו נראה נשירה מאוד גדולה של אנשי צוות רפואי, שפשוט לא יוכלו לעמוד בזה יותר. אבל אתה יודע, מי יודע, נקבל את זה. כן, את אמרת נקודה לזכותה של הממשלה הזאת, בוא נראה נקודה לגנותה של הממשלה הזאת, שמשמיע ראש האופוזיציה בנימין נתניהו, הנה. בנט אומר אין סגר, אז אין פיצויים. אבל בפועל, כבר 3 חודשים שאזרחי ישראל נמצאים בסגר. סגר לא רשמי של בידודים המוניים. אזרחים, עסקים, עצמאים, נפגעים כלכלית יום יום מהקורונה, והם לא מקבלים שום סיוע בממשלה. אנחנו הבאנו מיליוני חיסונים, הוצאנו את ישראל ראשונה בעולם מהקורונה, נתנו פיצוי כלכלי לכל מי שנפגע ממנה. בנט לעומת זאת, בשישה חודשים, הביא אותנו למקום האחרון בעולם בקורונה. אודי, אתה חושב שהאסטרטגיה הזאת של בנימין נתניהו היא נכונה? כלומר, הוא בעצם אומר לנו שגם המגיפה הזאת היא סיפור פוליטי. תשמע, נתניהו כרגע מהכובע שלו כיושב ראש אופוזיציה עושה את מה שהוא צריך לעשות, הוא צריך לתקוף את הממשלה, ואם מה שנקרא נדבר על פוליטיקה, אז זה תפקידו הוא. אבל בוא נדבר שנייה על הנתונים. הסתכלתי לפני השידור רק על הנתונים מהיום. 60,000 חולים נדבקים חדשים, 1,100 חולים קשה. עוד פעם, אז נכון שהגל הזה הוא יותר קל מהגלים הקודמים שידענו, אבל באמת ראש הממשלה בנט קיבל פה ממשלה, קיבל מדינה מחוסנת לחלוטין. אני לא יודע להגיד לך באמת אם הנקודה הזאת של כן סגר או לא סגר היא באמת משהו נכון, אבל אנחנו כן רואים מדינות אחרות בעולם, כמו שוודיה, שצלחו לגמרי את הקורונה, כבר הורידו את כל ההגבלות, ואצלנו אנחנו עדיין פה מככבים בראש רשימת המדינות החולות. אז נכון שגל הקורונה הזה הוא הרבה הרבה יותר קל, אבל בסופו של דבר אנשים נדבקים, אנשים חולים, אנשים לא הולכים לעבודה, אנשים נמצאים בבידוד עם הילדים בבית. הסיטואציה הזאת היא סיטואציה מאוד מאוד מורכבת ומאוד מאוד קשה, וכנראה שאין מה לעשות. עוד פעם, צריכים כמובן עזרה מלמעלה, אבל בנט לא מתמודד היטב עם הסוגיה הזאת. טוב, תמי מולד חיו עיתונאית, אודי טנא יועץ אסטרטגיה, אני מקווה שככה הצלחנו איכשהו לסכם את השבוע הסוער הזה, ולהשמיע גם את הדעות לכאן או לכאן. אפילו מצאתי את שניכם גם מסכימים על כמה נושאים, אז זה די מעניין, אז שיהיה לכם סופה שנעים ומוצלח, להתראות. טוב, אנחנו ממשיכים לנושא הבא שלנו, חיסול מנהיג דאש בסוריה. מיד, עם הנושא הזה, לפני זה מעברון.
טוב, אז אולי זו אחת הפעולות הצבאיות הדרמטיות והמשמעותיות ביותר של ממשל ביידן. אתמול חוסל מנהיג דאש בסוריה בעקבות פעולת קומנדו נועזת. למעשה הוא פוצץ את עצמו יחד עם משפחתו. בעניין הזה אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור דקלה כהן, מכון טרומן, החוג ללימודי האסלאם והאסלאם במזרח התיכון, אוניברסיטה העברית, שלום לך. שלום, ערב טוב. טוב, אז קודם כל, תני לנו איזה סיכום של האירוע הזה, פעולה אמריקנית לחיסול אותו מנהיג אבו איברהים אל-האשימי, שיש לו כל מיני עוד שמות נוספים. זה בעצם המנהיג השני של דאש שהאמריקאים מצליחים לחסל בעל אדמת סוריה. נכון, זה למעשה מזכיר לנו מאוד את קודמו, את אבו בקר אל-ברדדי, שזה היה באוקטובר 2019. מה שקרה אמש היה בעצם בסביבות חצות, הגעה של ארבעה מסוקים של כוחות מיוחדים אמריקניים לאזור צפון מזרח סוריה, אזור אידליב, והתבייתות על בית שבו היה להם ככל הנראה מידע מוקדם על אותו אבו איברהים אל-האשימי. היו לו עוד כל מיני שמות, הוא היה מוכר גם אל-קורשי, משהו כזה, כן. אוקיי. הרבה מאוד שמות מתוך הקטע של מידור, לבלבל את האויב מה שנקרא. אז אותו אבו איברהים אל-האשימי היה באותו בית, הגיעו הכוחות אל הבית, קודם כל ניסו באמצעות מערכת כריזה לנסות לפתות לפחות את הנשים ואת הילדים לצאת החוצה, אבל אף אחד לא נענה. במהלך הקרב למעשה הגיעו אפילו למצב של ירי רקטות מכיוון החמושים אל כיוון הכוחות האמריקנים. האמריקנים הגיבו באש מקלעים כבדה, ובסופו של דבר אחרי שעתיים אותו אבו איברהים אל-האשימי לוחץ על חגורת הנפץ ומפוצץ את עצמו עם בני משפחתו הקרובים, כולל ילדים ונשים, הוא מוסר את נשמתו לבורא בצורה דרמטית למדי. כן. הזו. אז בואי נדבר באמת על מלחמתה של ארצות הברית בדאש, והייתה איזושהי תחושה שבכלל מדובר באיזשהו ארגון שהוא די נחלש, שאת יודעת, עכשיו אנחנו מתעסקים עם החוטים בתימן, וכבר שכחנו את דאש כמו שכבר שכחנו לגמרי את אל-קאידה. וכמה באמת הארגון הזה, ארגון דאש, המשיך להיות משמעותי, המשיך להוציא פעולות טרור, גם בעולם הערבי וגם מחוצה לו. אז אני רוצה להגיד לך שכל מי שכתב את ההספדים על דאש, עשה זאת מוקדם מדי לטעמי, מכיוון שאנחנו צריכים לראות גם את הטריגר. הטריגר לכל המבצע הזה הולך לכמה ימים אחורה, למתקפה מאוד נועזת של לוחמי דאש, כנגד בית כלא, מתקן למעשה שמור, שמחזיקים הקורדים באזור סוריה, ושם מנסים לוחמי דאש לשחרר כ-3,000 כלואים. במהלך הניסיון ההשתלטות הזה, 120 סוהרים ולוחמים קורדים נספים, ומאות מצליחים להשתחרר אכן מהכלא. כלומר, יש פה טריגר ישיר, כידוע לנו, הקורדים הם בני חסות של האמריקנים, ולכן בעצם מוקדם מדי להספיד אותו, אבל לא רק בהקשר המזרח תיכוני. אם אנחנו מסתכלים ממש בחודש שעבר, בשלהי החודש, אנחנו אפילו רואים נוכחות של דאעש במדינות אפריקה העשירות, בבורקינה פאסו, בשלהי ינואר 2022, חל ניסיון הפיכה כנגד דאעש, כאשר בעצם את ניסיון ההפיכה מבצעים קולונלים מקומיים שחוברים אל שכירי חרב רוסים. כלומר, יש לנו פה בהחלט איזשהו תמנון, דאעש הוא בהחלט תמנון, כן, ששואף להשתלט גלובלית, ויש לנו כאן בהחלט מלחמה גלובלית נגד הארגון הזה, ואלו שהספידו אותו, הקדימו את המאוחר. אז דקלה, אני מנסה גם לראות, להבין איתך את המשמעות של ההחלטה האמריקאית. ביידן הרי נתפס כמנהיג
קצת חלש, קצת ישנוני, לא בדיוק חשוב לו עכשיו להתעסק במה שקורה בעולם, ראינו את נטישת אפגניסטן, הוא מחזיר לו כמה נקודות באמצעות הפעולה הזאת? אני סבורה שכן, אני סבורה שבהחלט כאן ביידן עשה צעד התקפי מרשים, לפי המסורת האמריקנית של פעולות החילוץ הנועזות. אגב, אם נסתכל על הפעולה המפורסמת של בין לאדן, אז אותו ביש מזל, כי גם כן אחד המסוקים שמשתתף בכוח, לצערם של האמריקנים באיזשהו שלב סובל מתקלה טכנית, ובסופו של דבר הם נאלצים להשמיד אותו בשטח. בהחלט כן, ביידן מציל פה איזשהו כבוד אמריקני אבוד. מעבר לכך, הוא מבין שהוא חייב לגדוע את ההתבססות הזאת של דאש בצפון מזרח סוריה באופן ספציפי, מכיוון שהדבר עלול להשפיע בהחלט לשלילה על כל האזור כולו. אם אנחנו מסתכלים מבחינת יעדים אטרקטיביים לאמריקנים בסביבה הזאת, כמובן בארות הנפט שהאמריקנים דואגים מדי פעם בפעם להגיע ולהציג את הנוכחות שלהם שם. כן. אז בהחלט יש פה איזשהו שיקום של כבוד עבוד אמריקני בנושא. טוב, גם צריך לומר, אחרי חיסולו של אל בגדדי בפעם הקודמת, אז בא יורש החדש, וגם אותו עכשיו חיסלו, ומן הסתם יקום לו יורש אחר. השאלה באמת כמה דאש תצליח להשתקם או לא מהפעולה הזאת. אנחנו נסיים, דוקטור דקלה כהן, מכון טרומן, החוג ללימודי האסלאם במזרח התיכון באוניברסיטה העברית. תודה רבה לך. בשמחה. להתראות. מעברון, ונמשיך עם הנושא הבא והאחרון שלנו. שלום עינב קרנר. שלום, שלום יובל, ערב טוב. ערב טוב, כתבת התעופה, תיירות והצרכנות של גלי צהל, תודה שהצטרפת אלינו. תודה. טוב, אז עינב, הרי החל מיום ראשון אנחנו הולכים ככה לאבד קצת ממשמעות התו הירוק, סוג של תעודת זהות שלנו שליוותה אותנו בשנתיים האחרונות, לפעמים שנויה במחלוקת, ואיך בעצם יראו החיים שלנו מיום ראשון, איפה נצטרך את התו הירוק, איפה לא נצטרך, ובעיקר, איפה זה יקל לנו את החיים? טוב, אז קודם כל צריך לומר יובל שעד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. נכון שניתן האישור העקרוני, אבל זה חייב לעבור עוד אישור ממשלה, וזה צמור להיות באמת כמו שאמרת בלילה של בין ראשון לשני, אבל ממה שאני שומעת, אתה יודע, יש המון אנשים בממשלה שכן רוצים שזה יעבור, אבל בעקבות התחלואה, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר, ולכן לא בטוח שזה יהיה. יכול להיות שזה יהיה, אבל בוא נגיד כן, מה יהיה במידה וזה יאושר. אם זה יאושר, אז קודם כל מדובר על תו ירוק חלקי. כלומר, אם היום יש את זה בהמון מקומות, ידללו את זה. כלומר, במסעדות, בהופעות, תרבות, אז, או בתי מלון גם, יבטלו את התו הירוק. זה הרעיון, זאת אומרת שגם מי שאינו מחוסן ואין לו תו ירוק, הוא לא, זאת אומרת, הוא לא יצטרך להציג אותו, ולכן הוא יוכל להיכנס למקומות הללו. עדיין יש מקומות שכן יידרשו להציג תו ירוק, כמו למשל באירועים, כל ענף השמחות, ולכן הדבר הזה נשאר פתוח כרגע, וזה לא הולך להתבטל, למרות שיש כבר כל מיני קולות נגד הדבר הזה, למה את המסעדות כן מבטלים, ולמה את ענף האירועים לא מבטלים, אבל אלה פחות או יותר הפרטים. ועוד דבר שהוא משתנה, זה הנושא של הגדרת מי נושא בתו ירוק. אם היום כן. מנה שנייה עד 5 או 6 חודשים נחתבת בתוקף, אז בעצם רק מי ש4 חודשים אחרי מנת החיסון השנייה, הוא יהיה בעל תו ירוק. ולגבי מחוסנים שקיבלו את מנת הדחף, או מנה רביעית מי שכבר קיבל, זה כרגע ללא הגבלת זמן, מי שמחוסן בשני החיסונים האלה, אבל בהחלט צריך לראות מה יקרה ביום שני, ביום ראשון בישיבה. אני יכולה להגיד לך שהיום הייתה ישיבה של ראש הממשלה בנט עם אנשי ענף האירועים ועוד כל מיני בעלי עצמאים, שאמרו למה לא מבטלים לגמרי, וראש הממשלה ממש חידד שם,
אמר, זה לא יהיה. זאת אומרת, הוא כן דבק בכל הנושא הזה של התו הירוק. מצד שני, יש לך את ליברמן. נכון, לגמרי, כן, בביטול מוחלט. אגב, לא רק ליברמן, גם שמענו גם שרים נוספים בממשלה שתומכים בביטולו, נכון. בביטולו המוחלט. אגב, למרות הסיכון, הם אומרים, זה פשוט ימנע את כל הבלגן הזה, איפה צריך, איפה לא צריך. ולפעמים נכון. אומרים שווה לקחת את הסיכון, במיוחד שאנחנו רואים שגל האומיקרון הוא נחשב יחסית חלש. עכשיו אגב, עיניו, יש עוד מדינות בעולם שמבטלות את התו הירוק או אותה, איך שזה לא נקרא, אצלן, באמת כדי לחזור, כן, כדי לחזור לשגרה. נכון, אבל תראה, בסופו של יום ראינו את זה גם לאורך כל הקורונה, שכל מדינה ניסתה להידמות לאחרת, אבל אתה לא יכול, כי הנה, לדוגמה, עכשיו אנחנו מדברים על זן האומיקרון, וכבר יש איזשהו זן חדש, שיכול להיות שהוא כבר נמצא, ולכן אי אפשר להשוות למה שקורה במדינות אחרות. BA2, בוא נזכיר את הזן הזה, למרות שאני מקווה מאוד שלא, בדיוק, אני מקווה מאוד שלא נצטרך ללמוד את השם הזה, והוא יעבור מהר כלא היה, אבל יודעת. ניסיון העבר יובל לימד אותנו שקלטנו מהר מאוד את השמות של זן הדלטה, שהיה לו גם איזשהו שם מסוים, ואחר כך זן האומיקרון ועוד זן שבדרך, אבל שוב, אני אומרת, תראה, מצד אחד אנחנו רואים, כולם רוצים בסופו של יום לחזור לשגרה, אבל סתם לדוגמה, אם אנחנו לוקחים נגיד את נדבג הזה, שנדבג אין בו כמעט הגבלות, נכון? שחררו כמעט את כל ההגבלות, לפחות למי שמחוסן, אין מדינות אדומות היום, ועדיין אתה רואה שאנשים לא ממהרים לצאת לחול. זאת אומרת, לפחות המספרים, מה שאנחנו רואים בנדבג, אז עדיין גם כשיש הקלות, לא תמיד, זה כבר משהו שנמצא... אז רגע, עיניו, ככה נגעת בנקודה רגישה, שדה התעופה בן גוריון, ישראלים הרי רגילים לטוס בככה בהמוניהם לחול, ואני רוצה לשאול אותך, היו כל מיני דיבורים על ביטול הבדיקה בחזרה לישראל, אותם 80 או 100 שקל שאנו צריכים לשלם. מה קורה עם זה? מה קורה עם הקלות בנתב"ג? אז טוב, כרגע מבחינת הקלות בנדבג זה שגם במסגרת התנאים שאם הם יאושרו ביום ראשון, אז אם היום נגיד מחוסנים או מחלימים כשהם יוצאים מהארץ צריכים לעשות בדיקת PCR, הם לא יצטרכו לעשות את זה, זה יבוטל, זו כבר הקלה למי שלא מחוסן או מחלים. לגבי מה שאמרת, זה עדיין בבחינה. זאת אומרת, רוצים באמת לבטל את הבדיקה שאנחנו עושים בחול, את הבדיקת PCR או בדיקת אנטיגן, 72 שעות לפני המראה ארצה, רוצים לבטל את זה, בוחנים את זה. אגב, בעניין הזה גם שר התיירות מאוד רוצה לממש את אותה ההקלה הזו, גם על התיירים, כדי לאפשר להם להיכנס לארץ, אבל אני יודעת שזה עדיין בדיבורים, עדיין בבחינה. שוב, זה יכול להיות כבר בשבוע הבא, זה יכול להיות אחרי. כמו שאתה רואה, הדברים אף פעם לא סגורים. מאוד קשה בתקופה הזו להגיד משהו בביטחון מוחלט, כי גם כשמשהו כבר מאושר, יש איזושהי נסיגה לפעמים אחורה, אבל בהחלט גם בנתב"ג רוצים לעשות איזה שהם שינויים, ואני יכולה להגיד לך שמהצד של החברות, חברות תעופה יובל, אתה כבר רואה אנרגיה אחרת. אני מדברת עם המון, גם עם הבכירים בחברות התעופה, וגם עם העובדים, ואני רואה כבר, כולם כזה בהתלהבות, בואי נעשה כתבה, ובואי נדבר על מה שהולך להיות, ובואי תשים לי לב, הנה, אנשים רוצים עכשיו לרכוש כרטיסים, ואנשים כבר מתחילים לדבר על התקופה של פסח, שאתה יודע, זה נמצא איפשהו במודעות, ואנחנו רואים איזשהו עידן חדש, אבל כרגע, אנחנו, מבחינת מספרים, הנדבג עדיין רדום, וחשוב לומר את זה, אבל כן, הנדבג... אגב, זה נכון, עיניו, שאנחנו אחת מהמדינות הבודדות, שבאמת עדיין לא מכניסה תיירים לישראל, אלא רק ככה מה שנקרא בודדים, ואחרי בקשות מיוחדות? לא, מה פתאום, אנחנו שחררנו את זה, תיירים כן נכנסים לארץ, תיירים נכנסים ארצה, העניין הוא שיש כל כך הרבה הגבלות, כי הם נכנסים כמו התנאים שלנו בארץ, זאת אומרת, מי שכיום יש לו תו ירוק, כך גם תקף לתיירים. אבל כמו שאתה יודע, יש הרבה תיירים, לא כמו בישראל, אנחנו עם מנת הדחף, יש הרבה תיירים בעולם שלא עשו את מנת הדחף, וגם מבחינת תנאי הכניסה הם מסתפקים בשתי בדיקות בלבד. כן. אז זה אומר שהרבה תיירים לא יכולים להיכנס, ויש עוד בעיה שהיא אפילו חמורה יותר, זה כל הנושא של הכרה בתעודת מחלימים, שיש עם זה איזושהי בעיה, ואז במיוחד נגיד נוסעים מארצות הברית שהם נחשבים לתיירים מאוד פופולריים פה בארץ, יש איתם בעיה, אני יודעת שגם את הנושא הזה מנסים לטפל בו,
וככה, אם נגיד משהו אופטימי, אבל אם יש לנו איזה חצי דקה... אז בואי, יש לנו בדיוק חצי דקה, והכי חשוב שתהיה אופטימית. כי לצאת לסוף שבוע עם אמירה אופטימית זה חשוב. אז בוא נלך על האופטימי. אז בוא נלך על האופטימי, בשבעה באפריל, חברת פיליפינס איירליינס תחנוך את הקו בישראל בין מנילה לתל אביב, זאת בהחלט בשורה משמעותית, ואגב, וגם הפיליפינים מאפשרת כניסה לתיירים מחוסנים מ-10 בפברואר, כאמור, עם מפרוץ המגפה, היא סגרה את השערים בפני תיירים, כן נגיד, אני לא יכולה להיות אופטימית לחלוטין, כן יש איזושהי בעיה עם התעודה מתחסן של הישראלים, אבל אני יודעת שגם בזה מטפלים, אבל בהחלט זו התקדמות. עינב קרנר, כתבת תעופה, תיירות וצרכנות של גלי צהל, תודה רבה. תודה רבה, יובל. להתראות. זהו, צופות וצופים יקרים, אנחנו סיימנו את משכן לילה, אני הייתי פה השבוע באופן חריג במקומו של אני זובדה, יחזור לכאן אני מניח שבוע הבא אחרי שיחלים, אז כמובן שלכם סופש נהדר, תשמרו על עצמכם, תהנו, להתראות.